אתמול העליתי פוסט שאמר, האם אתה איש עסקים או איש עבודה? ואני רוצה להסביר. הרי רוב אנשי העסקים התחילו בעסק שלהם, ככה בעסקים קטנים לפחות, הם התחילו כשהם בעצמם היו אנשי העבודה. ברור שאני בהתחלה הייתי קודם כל היועץ העסקי ראשון בחברה. השאלה אם אני נשארתי איש עבודה או הפכתי להיות איש עסקים. מה זה אומר? האם אני מריץ את העסק שלי או עובד בעסק שלי? האם אני זה שעושה את כל העבודה או אני זה שמנהל את העבודה? לצערי רוב בעלי העסקים נתקעים בשלב של איש העבודה ולא הופכים מעולם להיות איש עסקים. זה אומר שאם לצורך העניין יש לי חברה לפיגומים ואני עושה את כל ההתקנות בשטח כדי לחסוך כסף על המתקינים, סביר להניח שאני אשאר ברמת המתקין כל החיים ואולי טיפה ירוויח יותר אם העסק מאוד מאוד מצליח. חברים, כדי להצליח בעסק אתה תמיד צריך לחתור ולחפש את איש העסקים שבך, את זה שמנהל את העסק, את זה שיוזם, את זה שעושה פיתוח עסקי, כי אף אחד אחר לא יעשה את זה במקומך. לכו להיות אנשי עסקים, וזה ממש בסדר אם התחלתם בתור אנשי עבודה. אני אלעד מסקסס, רוצים עוד טיפים בניהול, חפשו ייעוץ עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות. ביי ביי.